שלום, דני בן יצחק כאן. אנחנו יחד עם דביר פותרים את בגרות 803 במתמטיקה, קיץ תשע"ג, מועד ב'. דביר, השאלה השנייה היא גיאומטריה אנליטית עם מעגל. כפי שאתה רואה, נתון מעגל שמשוועתו x פחות 7 בריבוע ועוד y פחות 5 בריבוע שווה ל-25, ומרכזו m. אז דבר ראשון שכל תלמיד צריך לדעת זה מהמשוואה אתה יכול לגלות ישירות את ה-m. אתה זוכר? שכאן מה שמאפס את זה x שווה 7, ומה שמאפס כאן y שווה 5, נותנים לי שמרכז המעגל זה 7.5. זוכר את זה? זה מיידית, איך שאתה רואה תרגיל כזה, ישר המוח שלך צריך לעבוד על העניין הזה, שזה 7.5. הלאה. העבירו ישר המשיק למעגל בנקודה L. רואה כאן את הנקודה L וזה הישר המשיק. אוקיי? זה המשיק. בנקודה שבה x שווה ל-4. אז אני יודע שב-L הנקודה היא 4 פסיק משהו. כמתואר בציור. א1 מצא את השיפוע של ml, ואומרים לך ששיעור ה-y של L גדול מ-1. אז קודם כל, כדי לחשב את השיפוע של ml, שזה הרדיוס, אני אסמן לך את זה בתחילת, אנחנו צריכים למצוא בעצם שתי נקודות. אם היה לנו את המשיק, היינו עושים מבחין נגדי, אבל זה לא המצב, אין לנו אותו. נכון? אז איך אני מגלה עכשיו את הנקודה L קודם כל? אם אומרים לי ש-x שווה 4, אני לוקח את המשוואה, מציב x שווה 4 ופותר. הגיוני? אז קודם כל בואו נכתוב. א1. תחילה אמצא את שיעורי נקודת ההשקה L. בסדר? אז אני אומר, אם x L שווה ל-4, אז נציב x שווה 4 במשוואת המעגל. בסדר? אז בואו נסתכל על משוואת המעגל שנמצאת לנו כאן. אני אכין כאן את הדברים. בכוונה עדיין לא כתבתי את ה-x, אני אכתוב לך אותו בצבע אחר שתוכל לראות יפה איפה הצבתי. אכתוב את זה באדום. פה במקום ה-x אני כותב 4. בסדר? כאן במקום ה-x הזה. עכשיו בואו נראה. 4 פחות 7 בריבוע. אתה יודע כמה זה? 9. בדיוק 4 פחות 7 זה מינוס 3. בריבוע זה יוצא לנו 9. את זה אני ממליץ לך לא לפתוח סוגריים, אני אשאיר את זה ככה ואני אלמד אותך איך פותרים את זה בדרך קצרה. שוב, המטרה היא לחסוך זמן כדי שיהיה לך יותר זמן לדברים שאתה יותר מתקשה. אוקיי? מה שאתה עושה כאן זה בסך הכל, אתה רואה, העתקנו את הביטוי עם ה-y. את 9 אני מעביר לצד השני. אני מקבל שאת הביטוי הזה, y פחות 5 בריבוע שווה ל-25 פחות 9, אני אכתוב כאן שאנחנו עושים פחות 9, בסדר? אז זה 16, נכון? עכשיו, מה שאני מציע כאן לתלמידים לעשות זה כזה דבר. אני בדרך כלל מסתיר עם האצבע את החלק הזה, כאן אני קשש עליו. ואז אני אגיד לך, תחשוב לרגע, מה בריבוע שווה ל-16? 4, יפה. יש עוד תשובה? יש עוד משהו בריבוע שנותן לי 16. שתי תשובות יש. 4 ומינוס 4, נכון? כי גם מינוס 4 בריבוע ייתן לי 16. עכשיו אני מחזיר לך את זה. אני אומר שבעצם כאן אתה עושה פלוס או מינוס שורש. אז שורש של 16 זה באמת 4, אבל כאן אתה אומר אני מפצל לשתי תשובות. פעם אחת מה שקשקשתי לך עליו, שהיה y פחות 5, אני כותב כאן, ופעם אחת אני כותב y פחות 5 כאן. פעם אחת אתה אמרת לי שזה 4,
ואז הסברתי לך שיש עוד תשובה שהיא מינוס 4. אוקיי? מה שהיה בתוך הסוגריים שווה או ל-4 או למינוס 4. בואו נכתוב לנו את זה. זה הסבר לעצמנו. מה שבתוך הסוגריים שווה ל-4 או למינוס 4. בסדר? ואז השוויתי את מה שבתוך הסוגריים פעם ל-4 פעם למינוס 4. מעביר את 5 לצד השני יוצא לי y שווה ל-9. מעביר את 5 לצד השני יוצא לי y שווה ל-1. עכשיו אם אתה שם לב הם נתנו לי ששיעור ה-y של L גדול מ-1. אז מה שאני עושה זה שם על זה קו וכותב נתון y של L גדול מ-1. אז הפתרון שלי זה אני אסמן את זה בתחילת כפתרון ביניים. אני יודע שהנקודה היא 4.9. כל הסיפור הזה זה רק נקודה L. בסדר? אז 4.9. עכשיו אנחנו צריכים לחשב את השיפוע של ML. אז אנחנו נכתוב ש-M זה 7.5. על פי משוואת המעגל, M זה 7.5. ולכן, תסתכל איך אני כותב, אני אומר השיפוע של ML שווה. זוכר? Y פחות Y, שזה 9 פחות 5, חלקי X פחות X, 4 פחות 7. אז זה יוצא לי 4 חלקי מינוס 3. אני אשאיר את זה ככה, בסדר? מינוס 4 שלישים. מי שרוצה יכול לכתוב שזה שווה למינוס 1 ושליש. פשוט להופכי נגדי, אם אני אצטרך, יותר נוח לראות את זה כמדומה. בסדר עד כאן? עכשיו דביר שואל אותי אם היינו פותחים פה סוגריים, היה יוצא לנו אותה תשובה, אני אומר כמובן, אתה יכול לפתוח אבל לפי כפל מקוצר תיזהר. הביטוי פה בתוך הסוגריים זה y בריבוע, פחות 10y ועוד 25. נכון? אחר כך אתה מעביר הכל לצד אחד ופותר. הבעיה שסקל, אנחנו עכשיו רק בסעיף א1, עברו כבר 7.5 דקות, אנחנו עדיין פותרים רק סעיפון בתוך סעיף. עכשיו בבית אומרים לי מצא את המשוואה של המשיק בנקודה L. אז ב2 מה שאני אומר, על פי המשפט, רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה, נקבל ששיפוע המשיק, דביר מה הוא יהיה? כמה? זה הרדיוס. אני רוצה עכשיו את המשיק. סתכל כאן למעלה. אם השיפוע הזה זה מינוס 4 חלקי 3. הופכי של. הופכי נגדי. אז זה 3 רבעים, כן? אז השיפוע של האנך זה 3 רבעים. נכון? M1 כפול M2 שווה למינוס 1. זה לפי זה. נכון? מקווה שכולם רואים שזה הלפי שלי. אז יש לנו שיפוע, יש לנו נקודה, נמצא את משוואת הישר. אני משתמש בנוסחה y פחות y1 שווה ל-m סוגריים x פחות x1. מי שרוצה יכול להשתמש בנוסחה הזאת. או שאין כאן, זה לא משנה. פה בנוסחה שלי אנחנו מציבים כאן את ה-y, פה את ה-m ופה את ה-x שלנו. דביר, אתה גם משתמש בזה? אוקיי, אז בואו נראה. יש לי y פחות ה-y שלי, שזה 9. שווה לשיפוע שלי זה 3 רבעים. x פחות ה-x שלי שהוא 4. פותח סוגריים, אז y פחות 9 שווה 3 רבעים כפול x זה 3 רבעים x. 3 רבעים כפול 4 זה 3, אז זה יוצא מינוס 3. ולבסוף, מה שאני אעשה זה אני אעביר את ה-9 לצד השני,
על ידי פלוס 9. אז מה שיוצא לי זה ש-y שווה ל3 רבעים x ועוד 6. זה משוואת המשיק. שים לב, סיימנו דף, ואנחנו עדיין רק בסעיף א'. בגלל זה אמרתי לך קודם שעדיף שתתמקד בבעיות מילוליות, אתה תחסוך המון זמן. בב' אומרים לך, מצא את השיעורים של נקודה F. אחרי שכאן פספסתי שהישר x שווה 12, משיק למעגל בנקודה B, אני אכתוב שזה x שווה 12, הוא משיק פה בנקודה הזו. שני המשיקים נפגשים בנקודה F. פה. אז קודם כל ברור לי שה-x של F זה 12, אז זה 12 פסיק משהו. מצא את השיעורים של F ואחר כך מצא את השטח FMB. את זה. אוקיי? נעבור דף. טוב דביר, אז העתקתי לכאן גם את הסרטוט, גם את המשיק וגם את השאלה, כדי שנוכל לראות את זה על המסך כמו שצריך. אז בואו נראה, אומרים לי שהישר x שווה 12 משיק למעגל בנקודה B. שני המשיקים נפגשים בנקודה F, כמתואר בציור, ואמרנו ב' 1 זה מצא את השיעורים של הנקודה F. אז קודם כל אני אכתוב ב' 1, שנציב x שווה 12, במשוואת המשיק שמצאנו. מציב כאן. בעצם f נמצא על המשיק, אז אין בעיה להציב אותו כאן. y שווה ל3/4 כפול, פה במקום ה-x אני מציב 12, ועוד 6. אתה מוזמן לחשב, 12 חלקי 4 זה 3, כפול 3 אני יודע זה 9 אמור לצאת לך, ועוד 6 זה יוצא 15. אז הנקודה F היא 12.15. בינתיים הסעיף הזה נחמד. בסדר? סעיף 2. אומרים לך למצוא את שטח המשולש FMB. אז קודם כל אנחנו נשים לב ש-MB, שים לב, הקטע הזה, מאונח ל-BF. נכון? כי רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. מסכים איתי? המשפט אומר שאם יש לך כאן רדיוס ומשיק, אז זה יוצר זווית 90 מעלות. כמו שכאן, הרדיוס והמשיק הזה יוצר פה 90 מעלות. אתה צריך לזכור גם לכתוב את זה בבחינה, אחרת יורידו לך נקודות. רדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. אוקיי? תזכור ככה לדקלם את המשפט הזה. עכשיו אני אמתח פה קו, תסתכל מה קורה. קודם כל אני מנסה לזהות מה זה B. יש לך רעיון למה שווה B? 12 פסיק מה? כאן יצא לנו 12.15 ב-F. תחשוב למה שווה B. 5, יפה, למה? נכתוב, נשים לב גם ש-B זה 12.5 כי הוא על קו, הוא על הישר יותר נכון, האופקי y שווה 5. שים לב שאם הוא מאונח ל-x שווה 12 הוא צריך להיות y שווה משהו. אוקיי? נכתוב שהוא עובר דרך מרכז המעגל. שעובר דרך מרכז המעגל ומאונח ל-x שווה 12. אז אוקיי, מצאתי את b. זה עניין מאוד חשוב למצוא את b קודם כל. עכשיו אני רואה יש לי כאן משולש ישר זווית.
למה שווה BF, למה שווה MB, שטח של משולש ישר זווית, עושים ניצב כפול ניצב חלקי 2. נכון? למה שווה MB? 7 עד 12 זה אכן 5, זה בעצם הרדיוס. למה שווה BF? 10. ל-10, נכון? עכשיו בוא נראה את החישובים האלה. MB שווה ל-12 פחות 7. שזה 5. ו-FB שווה ל-15 פחות 5. שזה 10. אז השטח של משולש FMB הוא 5 כפול 10 חלקי 2, שזה 50 חלקי 2, שזה 25 יחידות ריבועיות. זהו משולש ישר זווית, ולכן זה החישוב. שים לב שזה עדיין, כאילו גם אם עשינו את זה לאט לאט, זה לקח 16 ומשהו דקות, אתה עדיין בתוך התקציב זמן שלך, מאוד חשוב שתשים לב איזה שאלות גוזלות לך יותר זמן ואילו פחות. כל מובן כאן? מעולה, הלאה.